איך היה ההמבורגר? איזה מהם? ההמבורגר שאכלתם. מה? כי עדיין לא אכלתי, ואני לא אוכלת ההמבורגר, אני מאמנת כושר. לא, אני אוכלת. רגע, רגע, מעיין, את מאמנת כושר זה סקופ, לא ידעתי. לא, כי אני יש הרבה מהגולשים לא בכושר, והם בטח מחפשים. יאללה, בואו, בואו נתאמן אצלי. אביבית, אתן מי את מאמנת? אני מתאמנת אצל נתיה ביטן. מי יותר... אני לא יודע, אבל לא הייתי אצל מעיין. אז סגרתם די? אבל אני מפרגנת לה, והכל בסדר. לא, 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 אל תפרגני לה, תינה כדי ביקור. אביבית, את סימס לבח הגדול? את האמת שלא, אבל מאוד אהבת. מעיין, את סימס לבח הגדול? את האמת שלא. אני סימסתי בעונה לאף אחד, אבל אהבתי את אביבית ברמות מטורפות. אני מעריצה אותה, אני גאה והאישה. אבל האהבה לא הספיקה לה. לא נכון. הספיקה? קיבלתי את אהבת הקהל, וזה מה שאני חושב.